מזמור קל"ב. שיר המעלות. זכור אדוני לדוד את כל עונותו, אשר נשבע לאדוני נדר לאביר יעקב. אם אבוא באוהל ביתי, אם אעלה על ערש יצועי, אם אתן שנת לעיני, לעפעפי תנומה, עד אמצע מקום לאדוני, משכנות לאביר יעקב. הנה שמענוה ואפרתה, מצנוה בשדה יער, נבואה למשכנותיו, נשתחווה להדום רגליו. קומה אדוני למנוחתך, אתה וארון עוזיך. כהניך ילבשו צדק, וחסידיך ירננו. בעבור דוד עבדיך, אל תשב פני משיחיך. נשבע אדוני לדוד, אמת לא ישוב ממנה, מפרי בטנך אשית לכיסא לך. אם ישמרו בניך בריתי ועדותי זו אלמדם, גם ביניהם עדי עד ישבו לכיסא לך. כי בחר אדוני בציון, איבה למושב לו, זאת מנוחתי עדי עד, פה אשב כי אבותיה. צדה ברך אברך, אביוניה אשביע לחם, וכהניה אלביש ישע, וחסידיה רנן ירננו. שם אצמיח קרן לדוד, ערכתי נר למשיחי, אויביו אלביש בושת, ועליו יציץ נזרו.